אז להעמיד את כפות הרגליים על הרצפה, להביא את הברכיים אל הבטן, הידיים מוחזות את הברכיים ומניעות אותן ימינה ושמאלה לאט. לעבור לאט לאט שמאלה ואל הבטן, גלים לגב וימינה, ויד ימין לוקחת ברך ימין ימינה, עוד ימינה, ואז בסוף ברך שמאל עולה אל הבטן ומתכופפת מעל ברך ימין, ויד שמאל יורדת אל שוק שמאל ואל החלק החיצוני של רגל שמאל, ולגלגל את הראש עוד ימין. עכשיו יד שמאל מעלה לצד הראש ורגל שמאל מטה, וחוזרים חזרה שמאלה ויד ימין עם ברך ימין. לעבור לגב, להוסיף את ברך שמאל בסוף ויד שמאל בחלק החיצוני של ברך שמאל. וחזרה. לאט. והחלפת ידיים. ומנח הראש. פעם אחרונה.